ההוצאה למו"פ אזרחי מהווה 4.4% מהתוצר, מקום ראשון בין מדינות העולם. 6.3% מההשקעות ההון סיכון העולמיות בוצעו בישראל, היעד העיקרי מחוץ לארצות הברית. לישראל 54 חברות רשומות למסחר בנאסדק, מתוך כ-400 חברות שאינן אמריקאיות. 50 יצואני ההייטק הגדולים ייצאו בשנת 2011 כ-35% מהייצוא התעשייתי בישראל. 27% מהייצוא הכולל הינו מענפי ה-ICT. תוצר ענפי ה-ICT מהווה 15.7% מהתוצר העסקי.